שהתורה באה להגיד לנו שכמו שמיטה, כל הפרטים והדקדוקים וההלכות המורכבות שיש בנושא הזה נאמרו בהר סיני, ככה כל ההלכות והדינים שיש לנו משאר המצוות נאמרו בסיני. החלק הראשון בתורה שמוזכר בו העניין של שמיטה זה פרשת משפטים. פרשת משפטים התורה פותחת בקצרה שם אחרי מתן תורה את העניין של שמיטה. שם זה מדובר בקצרה. ופה התורה באה ופותחת ומרחיבה את הנושא. אז כמו שאם אדם היה לומד רק את פרשת משפטים ולא היה לומד את הפרשייה הזאת ורואה את ההלכות של שמיטה, היה מתבונן שם ואומר, מה זה? מה זה? אין פה כמעט פסוקים, אין פה הרבה הסבר. ואז היה הולך ללומד משניות מסכת שביעית, ורואה שם כל כך הרבה הלכות ודינים בעניין השמיטה, היה אומר, ריבונו של עולם, מאיפה הם לקחו את זה? הרי בתורה, בפרשת משפטים, זה מובא בקצרה. אחר כך אומרים לו, בפרשייה שלנו, תסתכל מה כתוב פה, איזה עריכות דברים, איזה יופי, כמה כתוב וכמה נפלא. אז כמו שאם אדם היה לומד רק פרשת משפטים, היה רואה שזה קצרה, ולא היה מבין מאיפה זה נלקח, ופה התורה מרחיבה, ככה תדע שכל דבר בתורה, אפילו שהוא נראה לך שכביכול אין הסבר בתורה עליו, ולא מובן מה התורה רוצה מאיתנו, ורק על ידי הגמרא והמפרשים אנחנו יודעים מה צריך לעשות, תדע לך שגם מה שהתורה מביאה, התורה שבעל פה מביאה, זה גם נאמר בהר סיני, ולא רק מה שכתוב בפסוקים עצמם. זה היסוד, שלא כל מה שאנחנו לומדים ורואים שכתוב בתורה, כמו אלה אפיקורסים שמאמילים רק בתורה שבכתב ולא בתורה שבעל פה, תנמיך קצת, אלא אנחנו יודעים שהבה הבה תליא, תורה נעשה ונשמע, נעשה ונשמע, זה תורה שבכתב ותורה שבעל פה.